אנחנו חוזרים לא פעם על כך שהלוחמים והלוחמות שלנו הם קודש הקודשים של עם ישראל, ואני רוצה שנראה את הנאום המדהים של המ"פ בגדוד 603, אייל טננבאום, כמה דברים שהוא אמר רגע לפני הכניסה לעזה. תחייכו. בזכות גדולה נפלה בחלקנו להיות דור הניצחון ולהיות אלה שנלחמים במלחמה הזאת. ותזכרו את זה כל הזמן. אנחנו עושים את זה אחד בשביל השני. אנחנו עושים את זה בשביל תושבי ואזרחי מדינת ישראל. נעשה את זה כל אחד למען הסיבות האישיות שלו, שהן לא פחות חשובות. אז תחייכו כל הזמן. גם שקשה, כשעייף, כשחם. אם אנחנו כבר כאן, לפחות נהנה מזה. סומך עליכם, אוהב אתכם, מעריך אתכם. עם ישראל מאחוריכם. אלה דולת! אלה הכלים. וואו. מדהים, מדהים. הנה, ככה יוצאים למלחמה. רק דור מצליח לרגש אותי. לצמרר אותי, באמת. מדהים, באמת. אני רק מביא את זה, אל הלוחמים הגיבורים. זה מצמרר. על גיבורים האלה שנמצאים בחזית. ושמענו ממש עכשיו את הפרסום הראשון של כתבנו לענייני צבא וביטחון, על אלי בן רוזן, על כך שאושר החלק הבא בכניסה לרפיח. אז כמו שאנחנו יודעים, הלוחמים שלנו נכנסים הישר אל ה... איך נקרא לה? כן, צבאות. כן, ישר לכן הצבאות, והם מסכנים את עצמם. אבל בואו נראה פעם את נקודת המבט של הלוחם שמסביר למה למרות הכל לא מעניין אותו כלום. הוא הולך להיכנס לשם ולהגן על עם ישראל. הנה. עמיד לפני עוד כניסה, יש סוג של שקט קולקטיבי. כל אחד בעצם מתכנס לעצמו. שואלו באמת את השאלה למה. הרבה סימני שאלה למה אנחנו עושים את זה, למה להיכנס למקום הכי מסוכן שכנראה נהיה בחיים שלנו. הסימני שאלה האלה, לאט לאט נתחיל להתפוגג בסימני קריאה. יש עדיין חטופים, יש עדיין אנשים שסובלים. יש הרבה יקרים שנרצחו, נטבחו ונאנסו, ועדי אוהב האכזר הזה. ברגע שאנחנו חוצים את הגבול, נעשה סוג של קור רוח ושקט, שמנוגדות במטרה, ואיך גם הפעם אנחנו נצא וניכנס לעשות את עצמנו בצורה טובה ביותר. חשוב לי להעביר לכם את הנקודה במבט של הלוחם, איך הוא מרגיש בכל כניסה. לוחם שרגע לפני כניסה, ידי השריית, שלווה, שהכל בסדר. אם שהוא הולך, הוא יחזור. הכל אמור להיות מי שצריך. וואו. איזה עוצמות, איזה דבקות במטרה. הוא יודע בדיוק מאיפה הוא בא, הוא מבין את הסכנה, אבל כשאתה יודע למה אתה נלחם, אז אתה מגיע בצורה אחרת לגמרי. מדהים. נלחם על עתיד ילדנו ועל האריות שלנו, האריות והלוויות, שכבר למעלה משבעה חודשים לוקחים חלק ב... מלחמה, והם לא יעצרו, הם לא יעצרו עד הניצחון. לא משנה מה ינסו לעשות לנו מארצות הברית, או אני לא יודע מאיפה. ממש. הם ממשיכים עד הניצחון.